מזל טוב. תגידי. מזל טוב למיכאל. מזל טוב למיכאל. אחד? כן. לאח של הללי יש יום הולדת, הוא בן 12. אתה בגיל בת מצווה. מיכאל, מזל טוב. מזל טוב למיכאל. מזל טוב. מיכאל, מזל טוב. מיכאל, מזל טוב. תגיד לו משהו. מזל טוב, מיכאל, יא תותח! מזל טוב, וזרקי תקדים לי. מזל טוב מיכאל עד 120, הנה צריך לדבר. הרבה הצלחה, מהפך. מזל טוב! אלוהים! מזל טוב מיכאל. כפרה. יום הולדת שמח, המדמד. מזל טוב. היי מיכאל, מזל טוב. מיכאל האח היקר, מזל טוב עד 12, לא, מאז זה בת 120, כאילו אתה עכשיו 12, אז כאילו 10%, אז יש לך עוד 90% לחיות, וכאילו או שתצליח יותר, ולא שתצליח יותר, ושיהיה לך אחלה ילד. מזל טוב לללי. מיכאל! מיכאל לללי. מזל טוב! עוד דברים, עוד דברים, שלום, מזל טוב. יום הולדת שמח. מזל טוב מיכאל, אתה בן 12. אחלה גבר. מי זה? מיכאל, אח של הללי. אח של הללי? איך יום הולדת הוא בן 12. מזל טוב. תגיד כבר! מה להגיד? משהו! מזל טוב! יואו, אני לא מאמינה, קורא לך כמו אבא שלי, יואו! מזל טוב! אוקיי, מיכאל, אז מלא מזל טוב, ואני מקווה שאהבת את הסרטון, שיהיה לך בת מצווה מאושרת מאוד, ואהבה ושמחה וכיף חיים, ואני אוהבת אותך, חבובי. ביי.